זה נותן לו 7 נקודות בשתי דקות. הנה תמיר בלט, חצי מרחק, עולה, גם הוא מדייק מן הטווח הזה, והקצב פה... לדעתי העבירות בוטלו, ואף אחד לא יתקן אותם. ממש. לקראת החג, מה אתה? עכשיו כל ישראל אחים התחילו להרביץ אחד השני. כן, אז גם בלט עולה ל3, והנה שוויון 11, רוח מנו, זאת חסימה גבולית. והנה לוקט חוזר בשביל לחטוף, איזה יופי של הגנה, איך הוא מוציא את המתפרצת, בלט מסדר את הרגליים, מעדיף לתת לו את ה... סוכריה. והנה ירושלים יוצאת קדימה עכשיו עם בלט מול טל דן. משתמש בחסימה של בריימו בשביל לשחרר שלשה. זה נכנס לירושלים פתאום. פעולות שלו, והנה בלט משתמש בקופשס בשביל להגיע לזריקה פנויה ל3. איזה יופי, תמיר בלט ראה את הסנטימטר שמבדיל בין 2 ל-3. שופטים ראו, אמרו חבר'ה רילקס. זה בלי שריקות, אחלה. כן? בלט, מטר מחוץ לקשת. תמיר בלט, מעניש. ל-14 חדש, הבדל של 8 שניות בין השעונים, ישחקו הגנה חזקה, כתומים. בלט יכול לסיים סיפור! תמיר בלט, מדויק, מרשים, ואולי אולי... מהגיבורים היום של ירושלים. אחד זה תמיר בלט, שעל ההגנה דיברנו מקודם, עכשיו דברים על ההתקפה, גם פיק אנד רול, גם השלשה הזאת.